האם זה נכון מה שמפרסמים שהרב ניר בן ארצי הוא מלך המשיח? אז כמובן, כדי לענות על התשובה הזאת, צריך קודם כל ללמוד מהו משיח. יש אנשים שחושבים שמשיח זה אחד רק שיבוא ויגאל את עם ישראל, אחד שיבוא וינבא, אחד שיבוא ויעשה כל מיני מופתים, אחד שיבוא ויעשה כיף לעם ישראל. אז הרמב״ם בהלכות מלכים פרק י' הלכה ד' כותב, ואם יעמוד מלך מבית דוד, תנאי ראשון מבית דוד, הוגה בתורה ועוסק במצוות כדוד אביו, זאת אומרת מתמיד עצום בתורה כפי תורה שבכתב ושבעל פה, ויקוף כל ישראל ילך בה ולחזק בדקה. יקוף, הרמב״ם כותב, יהיה כפייה דתית, זה מלך המשיח, יבוא יקוף, כל ישראל ילך בה ולחזק בדקה, לחזק את בדק הבית, את בדק היהדות, וילחם מלחמות השם. שימו לב כמה תנאים: הוגה בתורה ועוסק במצוות כדוד אביו, זה שלושה תנאים. צריך שיהיה גם עוסק בתורה, גם עוסק במצוות, וגם שזה יהיה ברמה של דוד אביו, שזה יהיה גם בתורה שבכתב וגם בתורה שבעל פה. יחוף כל ישראל ילך בה, יחוף כל ישראל ילך בה, ולחזק בדקה, וילחם מלחמות השם, כל המלחמות של השם, כל מה שצריך ילחם מלחמות השם. אחרי כל הדברים הללו, כמעט 8-9 תנאים, הרי זה רק בחזקת שהוא משיח, בחזקת שהוא משיח. טוב, מה זה בחזקת? הוא לא בטוח ודאי, זה לא 100% משיח, אי אפשר להישבע שהוא משיח. אם עשה והצליח וניצח כל האומות שסביביו ובנה מקדש במקומו וקיבץ נדחי ישראל, הרי זה משיח בוודאי. כותב כאן הרמב״ם, רבי משה בן מימון, ספר ההלכה הגדול ביותר שהתקבל בכל קהילות ישראל, שהגדר של מלך המשיח הוא מתחלק לשתיים: יש חזקת משיח ויש משיח ודאי. חזקת משיח יעשה את כל הדברים הללו, הוגה בתורה ובמצוות כדוד אביו, בתורה שבכתב ותורה שבעל פה, כופה את כל ישראל ללכת בדרך התורה ולחזק בדקה. כל ישראל, כולם, גם את השמאלנים, גם את אלו המפגינים מבלפור, גם את מרץ, גם את המערך, גם כולם, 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 ולחזק בדקה וילחם מלחמות השם. אז אחרי כל זה הוא רק בחזקת משיח. מה השלב הבא? אם עשה והצליח וניצח את כל האומות שסביביו, זאת אומרת ניצח את כל האומות. מה זה ניצח את כל האומות? את כל הפלסטינים, את כל החיזבאללה, את החמאס, את לבנון, את איראן, את עיראק, הכל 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 ניצח אותם, ניצח את כל האומות שסביביו, ובנה מקדש בימיו, זאת אומרת איפה שכיפת הסלע, שם בנה מקדש במקומו, לא שימציא איזה מקום אחר, אני אבנה לכם כאן בשכונה מקדש, וקיבץ נדחי ישראל, הלך והביא את כל הגלויות מכל עם ישראל, רוב עם ישראל לא נמצא על אדמתו, הרי זה משיח בוודאי. צערנו, כל הדברים הללו לא התקיימו באף אחד מהאנשים שבאו והקדירו אותם בתור משיח, במיוחד בשנים האחרונות. הרבי מלובביץ', עם כל גדולתו, קדושתו, איזוזו, ומי שבאמת עוקב אחרי השיעורים שלנו יודע כמה אנחנו מעריכים ומביאים את התורה שלו, של הרבי מלובביץ', כמה שאנחנו באים ואומרים, עד כדי כך שיצר איתנו קשר חסיד חב"ד אחד, הדוק, משיחיסט, אומר, אני לא מאמין שאתם עושים גם מתורת הרבי מלובביץ' ומאמרים, באתי לגני, אנחנו מקבלים את כל התורה, את כל התלמידי חכמים, הצפון, הדרום, המזרח, המערב, אשכנזים, חסידים, תורת הבעל שם טוב, תורת רבי נחמן מברסלב, פסקי מרן, הרב עובדיה, את כל התורה, התורה בכללותה היא קודש קודשים, הכל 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 תורה. אבל מכאן עד לבוא ולהגיד שהוא משיח, הרב ניר בן ארצי, עם כל הכבוד אליו, שהוא אדם עם מידות טובות, נעים שיחה, אומר לפעמים דברים שקורים, לפעמים דברים שלא קורים, אבל כמה הוא רחוק מהרבי מלובביץ'. רחוק, אלפי שנות אור. אלפי שנות אור מהרבי מלובביץ'. ואם על הרבי מלובביץ' הוסכם שהוא לא מלך המשיח, כי הרמב״ם עצמו כותב שהוא לא מלך המשיח. הרמב״ם, החבניקים שלומדים את הדברים האלו של הרמב״ם לפי הציווי של הרבי, הפרק היומי, שלושה פרקים יומיים,
הרמב״ם פוסק שהוא לא מלך המשיח. לא רק בגלל הסיבה שהוא נפטר, אלא בעיקר בגלל שהוא לא עשה את כל הדברים הללו. הוא לא הצליח לקוף את כל ישראל, ללך בדרך התורה. הוא לא הצליח להילחם מלחמות השם. בוודאי שהוא לא הצליח לכנס ולקבץ את כל נתחי ישראל. הוא לא הצליח לבנות את בית המקדש במקומו. הוא לא הצליח לסלק את הכל. האויבים שבאים על עם ישראל, לא הרוחניים ולא הגשמיים. לכן רחוק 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 שנות אור מתוארי משיח. זה באמת מרן הרב עובדיה עצמו, יש הקלטות שלו והסרטות שלו, שהוא מדבר על הרבי מלובביץ', רחוק ממשיח. לכן, בוודאי ובוודאי שהרב ניר בן ארצי הוא לא משיח, וכל אנשים שאומרים את זה הם טועים ומבולבלים, ואל תלכו אחרי הדברים הללו, והלכו אחרי ההבל ויהבלו. מי שחושב שאם הוא שומע את השיעורים שלו וזה עושה לו טוב, נו, עדיף שישמע שיעור תורה, שיעור הלכתי מגדולי ישראל, לא יתפעל מכל מיני דברים שאומרים את החדשות ומה יהיה ומה יקרה. זה לא דרכה של תורה, לא צריך לבוא ולעשות את זה. אנחנו מכבדים את כל אדם באשר הוא, רק אם הוא לא מחטיא את הרבים. בינתיים כל הרעיון הזה הוא בשלבים ראשוניים, אבל אם הוא יתחיל הלאה ויתקומם ויתפרסם, אין ספק שגדולי הדור יבואו ויצאו נגדו, והוא יצטרך ללמוד את הרמב״ם הרבה לפני, כשהוא בא ואומר שהוא משיח. לכן, לצערנו, אנשים מחמת הקשיים שלהם, אנשים מחמת הטיפשות שלהם, לפעמים אנשים מחמת הלחצים, מחמת הדמיונות, מי לא רוצה משיח? ותחזנה עינינו בשובך לציון, את צמח דוד עבדך מהרה תצמיח, תשכון בתוך ירושלים עירך כאשר דיברת, כמה אנחנו מתפללים על הגאולה. אבל מכאן ועד לבוא ולהכתיר בן אדם בתור מלך המשיח עוד לפני שבא ועשה את כל הסימנים שכתובים ברמב״ם, אין כזה דבר. אין כזה דבר לדלג על פיפ סימן אחד. אם הוא מדלג על אחד הסימנים, אתה כבר לא משיח. אתה כבר לא משיח. אין כאלה דברים. ואומר הרמב״ם, ואם לא הצליח לעשות את כל הדברים האלה, או נהרג בידוע שאינו זה שהבטיחה עליו התורה, והרי הוא ככל מלכי בדוד, יכול להיות שהוא מלך. השלמים הקשרים שמתו, ולא העמידו, שימו לב, אומר הרמב״ם, אפילו אם יש אחד שהתחיל ועשה עניינים, ולא העמידו הקדוש ברוך הוא, אלא לנסות בו רבים שנאמר, ומן המשכילים ייקשלו לצרוף בהן וללבר, ולברר וללבן עד את קץ, כי עוד למועד. אף ישו הנוצרי, שדימה, שיהיה משיח ונהרג בבית דין, כבר נתנבא בו דניאל שנאמר, ובני פריצי עמך ינסעו להעמיד חזון ונכשלו. וכי יש מכשול גדול מזה שכל הנביאים דיברו, שהמשיח גואל ישראל ומושיעם ומקבץ נדחיהם ומחזק מצוותן. וזה גרם לאבד ישראל בחרב ולפזר שאריתם ולהשפילם ולהחליף התורה ולהטות רוב העולם לעבוד אלוה מבלדי השם. זאת אומרת, התנועה המשיחית הזאת, שבעצם התחילה ראשון המשיחיים, זה ישו, ימח שמו וזכרו, היא בעצם פעלה לבוא ולהחדיר את הרעיון המשיחי, עד כדי כך שהם יש יהודים משיחיים, יש אנשים משיחיים, יש כאלה משתמשים אפילו בחבד. יש פרסומות באמריקה, אז היה בזמן הרבי מלובביץ', שהיו שמים תמונה, יחי אדוננו מורנו ורבנו מלך המשיח לעולם ועד, עם התמונה של הרבי, ולמטה המיסיונרים היו כותבים, הרעיון נכון עם האיש הלא נכון. היו מסיתים את זה לדבר הזה, לאמונה בימח שמו וזכרו. וכותב הרמב״ם, כל הדברים הללו זה הכישלון הכי גדול, שהתחיל מהאמונה הטיפשית שאותו האיש הוא בעצם מלך המשיח, ומזה התחילו כל הבלבולים. והוא עשה ניסים, והוא עשה מופתים, והוא היה גדול בתורה, והוא היה תלמיד של רבי יהושע בן פרחיה, והוא היה קדוש במושגים של אנשים, במושגים, באמת הוא היה תמה ופרוץ, אבל במושגים של האנשים, ראו בו קדוש, ראו בו מקובל, הוא יכול להחיות מתים, כל הדברים הללו, ובני פריצי עמך, ינסו להעמיד חזון ונכשלו, דניאל מתנבא עליו. לכן לא צריך להתרגש מכל אחד שהוא בא ואומר שהוא משיח, יש עשרות משיחים. יש אחד ביוטיוב, אמרו לי שהוא עושה סרטונים שהוא משיח. יש אחד קנה כבר חמור לבן בשערי ירושלים, הוא כבר מכריז על עצמו משיח. לא להתרגש מכל האנשים האלה, לא להתרגש. תשבו, תלמדו תורה, תחזירו בתשובה, תזכרו את הרבים. זה באמת יביא את המשיח. זה באמת יביא את המשיח.